בבקשה. הבוקר נתב"ג מנסה להרים הילוך. אחרי חודשיים כמעט של שדה נטוש לחלוטין, מהיום מנסים להתניע כאן מהלך של צ'ק אין חדש, טיסות בצל קורונה, ולא דומות לשום דבר שהכרנו עד היום. מרגיש מנוכר, מרגיש מוזר שבודקים אותי פתאום עם התחום וזה. בנתב"ג הבוקר יצאו שתי טיסות מסחריות לרומניה וגם לאנגליה. השדה הזה שרק לפני חודשיים פעלו בו 142 חברות תעופה, מפעיל היום טיסות של 5 חברות בלבד. ההיערכות הזאת, כך מקווים, תגרום גם לנוסעים ובעיקר לחברות התעופה להתחיל להגיע. עשו בדיקות בכניסה, צילמו אותי. מרגיש בטוח. תראה עכשיו אמיר ייכנס עם חום. אפשר לראות פה את ההתראה, 42 מעלות. לא ניתן לפספס את אותו חולה. אז איך זה בעצם הולך לעבוד? כבר אין דבר כזה להגיע עם כל המשפחה לתוך האזור הזה, נפרדים בחוץ ועוברים למעשה שתי בדיקות חום, בדיקה אחת מחוץ לטרמינל עצמו, אחר כך נכנסים פנימה, ואז עוד בדיקה טרמית במכונות מיוחדות שעוברים דרכן, כדי לוודא שאף אחד לא חולה, בוודאי לא בקורונה. אין דבר כזה יותר לעשות צ'ק אין סתם, צריך להגיע עם הכל מודפס וערוך מראש. אחרי שעוברים את כל השלבים האלה, מגיעים לקיוסק מיוחד שבו זורקים את המזוודות, כאשר כל הזמן בין לבין צריך לשמור לפחות על מרחק של 2 מטר וגם בכל נקודה אפשרית אלכוג'ל. אחר כך נכנסים לחלק הפנימי, אזור הדיוטי פרי שגם הוא יהיה מופרד וחלק מהחנויות יעבדו בו. השלב הבא, בדיקות מעבדה, כנראה כבר בזמן הקרוב בתוך נמל התעופה. המעבדה הזאת תיתן לך תשובה תוך 15-20 דקות, ועל המרכיב של התשובה, אם היית חולה, אם אתה עכשיו חולה, ייצרו ויזה ודרכון רפואי. כשאנחנו נתחיל להוביל, כל העולם ילך אחרינו. זה המוח היהודי שממציא פטנטים. ותכירו את הצמיד הכתום, בלעדיו מהיום לא תוכלו להיכנס בכלל לשערי נתב"ג. מצלמות, צמיד כתום, פרספקס, כל הדברים האלו, להחזיר את האמון של הנוסעים. לא משנה כמה ישתדלו, אף אחד לא ייסע לסוף שבוע ביוון, אם הוא צריך להיכנס לשבועיים בידוד, וכאן כולם ממתינים לזה. כל עוד נצליח בעזרת משמעת עצמית לשמור על קצב התחלואה הזה, יקבלו אותנו בזרועות פתוחות במדינות יעד שמאוד מעריכים את מה שנעשה פה במדינת ישראל. חלקנו כבר מתגעגעים לטוס, וגם סוכני הנסיעות מתחילים להריח, להרגיש שמשהו זז, אמנם לאט, אבל זז. יש גישושים, יש את האמיצים הראשונים שאומרים, דודי, תן לי גייט פתוח, לא משנה לי מה חשוב למעלה, אני חייב לצאת. ולאן נטוס קודם? כנראה ליעדים שכמעט אין בהם קורונה, יוון, אבל לא רק היא מתברר, על הכוונת, כבר ברשות שדות התעופה. מדינות כמו סיישל, מונטנגרו, קפריסין, יוון, יש איים ביוון שאין שם אפילו חולה אחד. עד שיחזרו הן החברות התעופה, כולם כאן מקווים מאוד שיגיעו במהרה, בימים שאחרי אלכוג'ל וכפפות, ימים של נורמליות והתלבטות, מה לקנות בדיוטי פרי, או אם לקחת מעבר או מושב ליד החלון. אני חושב שהתמונות שיצאו מפה היום יעשו תקווה חדשה, ואולי כבר שווה להתחיל לחשוב על החופשה או על הנסיעה בקיץ. נסיעה טובה. ביי, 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 תודה רבה.